מה היה לפני שאלוקים ברא את השמיים ואת הארץ? בבקשה לגרור את המילים מהתורה למקום המתאים להן בתמונה. תוהו ובוהו. תוהו ובוהו. חושך. חושך. מה עשה אלוקים ביום הראשון? בבקשה לגרור את המילים מהתורה למקום המתאים להן בתמונה. אור אור מה כתוב בתורה על היום הראשון? בבקשה להקשיב לפסוקים ולגרור כל פסוק למקום המתאים בתמונה. ויאמר אלוקים, יהי אור. ויאמר אלוקים, יהי אור. ויקרא אלוקים לאור יום. ויקרא אלוקים לאור יום. ולחושך קרה לילה. ולחושך קרה לילה. איך עשה אלוקים את האור? בבקשה להקשיב ולגרור את המילים המתאימות לפי מה ששומעים. ויאמר אלוהים, אלוהים, יהי אור, ויהי אור. אלוקים אמר, יהי אור, והיה אור. מה עשה אלוקים אחרי שהיה אור? ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. אלוקים הבדיל בין האור לבין החושך. מתי התחיל היום הראשון? בערב או בבוקר? ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. היום הראשון התחיל בערב. מה כתוב בתורה על היום הראשון? בבקשה לגרור את הפירוש המתאים למילים שבתורה. אלוקים הבדיל אלוקים קרא אלוקים ראה אלוקים קרא אלוקים הבדיל, אלוקים הבדיל. אלוקים ראה, אלוקים ראה. מה כתוב בתורה על היום הראשון? בבקשה לגרור את המילים מהתורה למקום המתאים. ויבדל אלוקים, ויבדל אלוקים. אלוקים הבדיל, שם כל דבר במקום שלו. אלוקים קרא, נתן שם. ויקרא אלוקים, יום ראשון. יום אחד, יום ראשון. ויקרא אלוקים, אלוקים קרא, נתן שם. ויבדל אלוקים, אלוקים הבדיל שם כל דבר במקום שלו.